שלום לכם, ערב טוב, שבוע טוב, ברוכים הבאים אל נוף הגליל, לאצטדיון גרין וריינה, מארחת כאן את מכבי תל אביב, המחזור ה-16 של הליגה שלנו, ליגת 1-0, והמחזור הזה מוצא את שני הצדדים במצב רוח רע מאוד, אחרי 4 הפסדים רצופים לצד המארח, ואחרי 2 משחקים ללא ניצחון למכבי תל אביב האורחת. זולה עושה את התנועה, אבל הכדור הזה אל ורגס, ורגס מנסה, ועכשיו משפטי לוקח כדור ראשון ומשחרר אותו. שלומי אזולאי מאבד כדור, יש כאן עבירה, יש כאן עבירה, כניסה, יהיה כרטיס לאוסמן. מאוד. דור פרץ זה לא שחקן שמתגלגל ועושה הצגות, ואם הוא נראה כך, אז זה כנראה שהייתה כניסה חריפה מאוד. ויש שם שוקרני, מצליח לשמור על הכדור, להעביר אותו לורגס, ורגס עם כדור טוב, והנגיחה הולכת פנימה! עבדאללה ג'אבר קובע 1-0 לבני ריינה, 20 דקות בנוף הגליל, משפטי מביט בכדור, עובר אותו ומגיע אל ג'אבר. איזו התקפה נהדרת של ריינה. כן, התקפה נהדרת. ההתקפה הראשונה, זה מראה על השבריריות של מכבי תל אביב. ההתקפה הארוכה הראשונה של בני ריינה. הכדור זז מן האגף לצד שני, רכות באמצע במאבק של קניקובסקי. ורגס עם בישול ענק. לא יאמן. מה קורה? איפה אבישי כהן? פשוט מביטים. נכון, איפה אבישי כהן? עדיין 1-0 לריינה, אבל הנה פרץ עכשיו, בועט, הכדור הולך החוצה. כן. אבל סוף סוף איום. סוף סוף, כי הכדור זז מבלם לוון אוברהם. משחק רגל מצוין של גד עמוס, מעביר את הכדור עכשיו. ג'אבר אל יוביסלייביץ'. שוקרני, הנה עיבוד הכדור שרוביקין חיכה לו, והנה השוויון! דור פרץ מגיע בזמן, 2 דקות להפסקה, 1-1. חוסר ריכוז רגעי, רק אמרנו כולם נראים טוב, אז הנה העיבוד של שוקרני, פרץ אומר תודה וכובש. אומר תודה ועושה פעולה חדה ומהירה עם נחישות עצומה. הטעות היא של שוקרני שטעה גם בבאר שבע בעיבוד כדור, ואתה יודע, כשאתה מוביל 1-0 נגד מכבי תל אביב ועושה את הדברים נכון, אתה חייב להיזהר במצב הזה, אבל כאן לחץ משולש